אני אתקרב ואני אקריא את השלט. חדר מחשבים על שם אלי ששו, נולד ב-1944, נפטר ב-2004, היושב ראש המיתולוגי של מחלקת הנוער עד יום מותו, מר חינוך בהתגלמותו. כיושב ראש מחלקת הנוער הנהיג דפוסי התנהגות, דרך ארץ, אהבת הזולת, חינוך, לימודים וזיקה למועדון ולסמל. גולת הכותרת של פעילותו היה ארגון שנת בר מצווה לחניכיו ובני משפחתם. במסגרת זו זכו השחקנים לטקסי הנחת תפילין בכותל המערבי, לביקור במשכן נשיאי ישראל, בכנסת ישראל ובמסיבות מרגשות. שחקן בני יהודה שנת 1964 עד 1970, חבר עמותה וחבר הנהלה משנת 1970 עד 2004, יהי זכרו ברוך, אגודת בני יהודה תל אביב. בני יהודה, וואו, אני אעמיד את זה עוד היום במקום הכי בולט. תודה רבה לך. לכל אחד יש תא אחת שלו שתסגור איתו מעגל. לכל אחת יש תא אחד שלה שיבוא ויפול בגורל. כמו בגד לגוף, כמו אוויר לנשימה, ובתוך הטירוף זה פה זה היסטורי, שושו. זה היסטורי, ואת הנשמה המתוקה שלי, היחידה שמדליקה אותי, ואיתך אני כל העולם. קהל נכבד, אחרון חביב, האיש על כתפיו, כל הערב איזה מונח. אנחנו קוראים לו אומנים הנודניק בצורה החיובית. אני מקדם אותו בברכה, ואני גם גאה בו, מפרגן לו. מחיאות כפיים לאלי ששו, קבלו אותו! יושב ראש מחלקת הנוער. קחו לו כפיים, חבר'ה. אבל עליי בכל העבודה איש כזה. יש את החלום שלה שיבוא ויסיר את הלב כמו מים לצמא. אני רוצה להזמין פעם נוספת אל הבמה את אלי ששו, יושב ראש מחלקת הנוער, עם שי מפתיע לגד סולמי. וגד, אלי מבקש שגד יפתח כדי לשתף את כל הקהל. אלה פמוטים לשבת, וזה אומר המון המון, במיוחד לאיש כמו גד. אני כל העולם ואיתך, אני כל היקום בלעדייך, אני חצי בן אדם בלעדייך, אני בעצם כלום. הנשמה המתוקה שלי, היחידה שמדליקה אותי, ואיתך אני כל העולם, ואיתך אני כל היקום בלעדיי, אני חצי בן אדם בלעדיי, אני
האמת שהיה לי מאוד קשה להנחות הערב הזה. אני ת"פ של אלי. כל מה שעשינו למעשה זה המעט, הוא היה עושה הכל בקלות ויותר מהר. את המעט שעשינו באמת להוקיר את זכרו, אני מקווה שהמורשת שלו תמשיך להיות מונצחת. כשאני הרכבתי פה את השלט, ילד שאל אותי מי זה אלי ששו, אז אני מקווה שכל החניכים שעברו פה ידעו מי זה אלי ששו.